דבר נוסף לגבי הליצ'י, ברגע שיש שחלים, אז יש גם שחלים מאוד מאוד קטנים, שבקושי ניתן לראות אותם. אפילו אם אני אגדיל את המסך, יהיה מאוד קשה לזהות אותם. אבל אני אנסה להוציא אחד. כמו פה אנחנו נראה את הזחל. שימו לב את הגודל שלו. אני כבר אציר לך בהבשר. כאן הוצאתי שלושה. אחד ליד הברן ושניים. אחד רואים אותו ממש שמה זז. מאוד קשה לזהות אותם שהם עומדים על הפרי. אני אשים רגע אחד פה על החלק הכהה יותר, ואז יהיה יותר קל לזהות אותו. שימו לב אותו פה. כשהוא עומד עדיין על הקטע החום אז רואים אותו. ברגע שהוא יעבור ללבן, אתם תראו כמה שקשה מאוד לראות אותו. הוא מתקדם לחלק העליון של הלבן. כן, רואים אותו פה, את התזוזה שלו. הנה, הוא מגיע לחלק הלבן. ממש בקושי מזהים אותו שהוא עומד על החלק הלבן. דבר חשוב שחשוב להדגיש זה שברגע שאנחנו רואים חום בחלק האזור העליון של הגרעין, זה מראה על הנגיעות, שזה, אם זה לבן פה אנחנו רואים זחל גם גדול. רואים זחל גדול ורואים על הקליפה עקבות בחלק הפנימי.